תראה, עוד עניין אחד איתנו, האם גלידה למשל באמת מזיקה לבריאות? אז מתברר, לא של כולם. מחקר שנערך במכון ויצמן מצא שחיידקי המי הם שמכתיבים איך כל אחד מאיתנו יגיב לסוגי מזון שונים, והמשמעות שבאמצעות בדיקה פשוטה יהיה אפשר להתאים תזונה בריאה לכל אחד ואחד אישית. לי סגל, מנכלית הסטארט-אפ Day 2, מצטרפת אלינו, שלום לך. שלום רב. זה אומר שיכול להיות שאני יכולה לאכול שוקולד בלי הגבלה ומישהו אחר יאכל חסה וישמין? זה אומר שהמחקר בעצם, שהוא פורץ דרך, מצא שכל אחד מאיתנו מגיב אחרת לגמרי לאותו סוג של מזון. ותזונה חייבת להיות בעצם מותאמת אישית. עכשיו, מה זה אומר מותאמת אישית? זה אומר שאנחנו בעצם בחברה Day 2 לוקחים את החיידקי המעי, מאפיינים את כל חיידקי המעי שלך, ונתונים אישיים נוספים, ובעצם יוצרים איזשהו פרופיל אישי שלך, שבאמת מתאים לך את התזונה. וכן, הנתונים מאוד מאוד מפתיעים. יש הרבה מזונות שחשבנו שהם בריאים, שבעצם עדיף להימנע מהם ולבחור אולי מזון בריא אחר. מה למשל? או שאין למשל, כי כל אחד זה לעצמו. אוקיי. למשל פירות. מבחינתי למשל, אני גיליתי שתפוח פחות בריא לי מאשר פירות אחרים, והייתי אוכלת תפוח ככה כל יום, את יודעת, לפי ה-Apple a day keeps the doctor away, אבל עבורי, אז זה מקפיץ מאוד את רמת הסוכר. והסטארט-אפ הזה, בעצם המחקר והסטארט-אפ שמנגיש את התוצאות שלו, שהן פורצות דרך לציבור, בעצם מנסה לנרמל את הסוכר בדם עבור האנשים. עכשיו, זה מתאים גם לאנשים שיש להם בעיית סוכר, כמו אנשים שהם פריסקרתיים, שהם עוד לא חולים, אבל הם בדרך לשם. אבל גם בהחלט לאנשים בריאים, שמעוניינים ללמוד מה לאכול שיהיה להם בריא, בשביל להימנע ממחלות. כן, אז עכשיו אומרים הצופים שלנו, אני רוצה גם לאכול בריא, גם אולי לרזות במשקל. מה עושים? כי זה שילוב של אפליקציה עם מחקר, איך זה עובד בפועל, מה אני צריכה לעשות? מה שקורה בפועל זה שבאים לאתר שלנו, שזה Day 2 מילה אחת. אגב, למה Day 2? www.day2.com. לא, אבל למה Day 2? מה המשמעות? Day 2, כי כשחשבנו על הרעיון ועל התוכנית הזאת, בעצם זה תוכנית לטווח ארוך, זה שינוי הרגלים, זה לימוד מה נכון לך לאכול בשביל לחיות אורח חיים יותר בריא. Okay. וזה לא משהו שמתחיל ביום אחד ונגמר ביום אחד, זה בעצם הרעיון. אוקיי, ועכשיו נגיע באמת לפרוצדורה שמי שרוצה. בדיוק, אז מי שרוצה נכנס לאתר שלנו, הוא נרשם, נותן הרבה מאוד תשובות לשאלות שאנחנו שואלים בשביל להתאים את זה גם נכון למה שאוהבים. מקבלים ערכה הביתה עם שליח. שבערכה הזאת אנחנו בעצם מאפשרים לעשות בדיקה של חיידקי המעי, שנעשה דרך בדיקת צואה. אנחנו שולחים גם מד סוכר, אנחנו בודקים במשך שבוע את מד הסוכר באופן רציף, מדבקה קטנה ששמים על היד, ואחרי השבוע האבחון הזה שולחים חזרה אלינו בשליח את התוצאות, את הבדיקות, ואנחנו עושים אנליזה של כל חיידקי המעי במעבדה מאוד מאוד משוכללת שהקמנו, שיודעת לאפיין את ה-DNA של חיידקי המעי, ואחרי שאנחנו יודעים את כל חיידקי המעי, יחד עם כל הנתונים האישיים הנוספים, אנחנו בעצם שולחים לינק לאפליקציה שהיא מותאמת אישית, לך בלבד או למי שנרשם, והאפליקציה הזאת מלמדת מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, איזה מזונות הם טובים ואיזה רעים מכל מיני סוגים, ארוחות בוקר, ארוחות צהריים, ארוחות ערב. כלומר, זה ממש מותאם לי אישית, לפי הנתונים שעלו גם בבדיקות בשיטה. נכון, זה לינק שהוא רק שלך, האפליקציה שלך היא שלך, זה לא יראה אותו דבר. וזה כבר עובד? כל אחד יכול או שזה עדיין בשלב? זאת אומרת, זה כבר מסחרי? כל אחד יכול להירשם, פתחנו בישראל, השבוע למחירה. כל אחד יכול להירשם, אנשים בריאים, פריסקרתיים, לגמרי, כל מי שמתעניין יכול לרכוש. אפשר לשאול כמה זה עולה? בוודאי, זה עולה 1,950 שקלים עבור הבדיקה המלאה, כולל המד סוכר וכולל האבחון של כל חיידקי המעי. אגב, מקבלים גם דוח מאוד חמוד של כל חיידקי המעי למי שרוצה באמת לדעת איזה סוגים ואיך הוא ביחס לאוכלוסיות אחרות. והרבה מאוד מידע גם על חיידקי המעי בדוח הזה. אז זה עובד גם בישראל? אתם מוכוונים גם לשוק הבינלאומי? בוודאי, אנחנו גם פתחנו את זה להזמנות בארצות הברית, אנחנו נגיע גם לשווקים נוספים, יש לנו שיתופי פעולה גם עם בתי חולים בארצות הברית, זה מתאים מאוד גם לרופאים ולדיאטיקניות שרוצות להשתמש בזה עבור מטופלים או עבור משתמשים שלהם, זה בהחלט מתאים על מנת להתאים תזונה בריאה לאנשים
שרוצים לחיות. טוב, ולמי שחשב שתפוח זה נורא בריא, לא בטוח שבמקרה שלו זה נכון. לי סגל, תודה רבה. והרבה בריאות לכולנו. אנחנו סיימנו מחר חשבון יומי חדש. ניפגש כרגיל בשש. ערב טוב ולהתראות.